אהלן חברים, מה העניינים? אני רוצה להראות לכם איזה פיצ'ר קטן ונחמד בפיירפוקס. אני יודע שרוב האנשים משתמשים בכרום, אבל אני משתמש בפיירפוקס. אנחנו נמצאים עכשיו בפיירפוקס. אם אתם משתמשים בפיירפוקס, זה יכול לשמש אתכם מאוד, והוא גם קשור ל-AI, זה לא פיצ'ר AI, אבל הוא קשור ל-AI. אז בואו נראה. נניח אני נמצא כאן באיזשהו אתר, אתם רואים, אני נמצא באתר של מחשוב קוונטי, לא מבין בזה הרבה, אבל הנה יש פה מאמר, וואלה, ואני לא כזה מבין מה הוא אומר, אז תראו מה אני יכול לעשות, אני יכול לעשות כזה דבר, אני מסמן את הפסקה, והופ, ראיתם, קפץ לי כאן איזה כפתור, שאם אני עומד עליו בהובר, מקבל גם את התפריט הזה, אז אני יכול לעשות summarize, explain this, with me, proofread, ואני יכול גם לכתוב משהו, ותראו מה כתוב בפנים, ask ChatGPT. אז תכף נסביר מה זה בדיוק, אבל הנה אני אכתוב פה, אה, תסביר לי בבקשה בקצרה ובעברית. תודה. זוכרים, צריך להגיד תודה, בבקשה, סליחה, בבקשה. הופ, תראו מה קורה, נפתח לי פה בצד הסייד בר הזה, סייד פאנל הזה, וכבר הטקסט נכנס פנימה, כולל הבקשה שלי ל-Chat GPT, זה ממש Chat GPT, והנה הסבר, בוודאי, הנה הסבר קצר בעברית, הרעיון של מחשוב קוונטי, כבר בשנות ה-80, בלה בלה בלה, הנה אני נמצא עדיין בתוך הדף, ממשיך לקרוא, לא מבין עוד משהו, יכול להגיד לו, גם את זה תסביר לי, כן, גם את זה תסביר בקצרה, בעברית, אוקיי, והנה הוא ממשיך, ונותן לי גם הסבר על הפסקה הזו. יופי. סיימתי עם הצ'אט, X כאן, וממשיך הלאה בחיים, ynet, אוקיי, ונניח יש לנו פה איזה משהו, אה, סתם איזה מאמר, ועכשיו אני רוצה לעשות משהו אחר, נחכה למאמר שיעלה, אולי לא חייב, ותראו, כאן יש לי את האייקון של ChatGPT, אני יכול ללחוץ, והופ, הוא נפתח. ואני יכול להגיד לו, אנא תקצר לי את המאמר. ChatGPT רגיל לחלוטין, כבר בתוך הבראוזר. פשוט במקום לפתוח טאב נוסף וללכת ל-GPT, ככה, כן, GPT, כן, אני יכול ללכת בצורה הזאת, אז הנה אני פה, אז זה כבר נמצא לי פה, במקביל, בדף מקביל, במקום לעבור מפה לפה, לפעמים זה יותר נוח, לפעמים זה יותר נוח, אם יש לכם עבודה יותר משמעותית ב-GPT, אז עדיף לעשות את זה מהמסך המלא, אבל אם אתם עושים את זה במקביל לאיזשהו PDF שאתם קוראים, תזכור, כן, PDF או משהו, אז הנה, אני יכול להביא לכאן איזשהו PDF, למשל, I am that, זה PDF, אוקיי, בוא ניכנס לפה, כל דבר, כן, אתר, PDF, whatever, מיד אנחנו יכולים כמובן לסמן,
ולעשות explain this, אז הנה הוא רץ לנו בצד. אם זה כבר מסומן לי מקודם או איכשהו, אז גם ב-right click, יש לנו פה ask GPT וכמובן כל הנושא הזה. אז איך כל הטוב הזה קורה, אבל לפני שאני אגיד איך כל הטוב הזה קורה, אני אגיד שאם אתם משתמשים נגיד לא ב-GPT אלא בקלוד, אז אני יכול לפתוח כאן, סליחה, לא כאן, כאן, ואתם רואים, יש לי פה קלוד, GPT, ג'ימיני, Hugging Face Chat, מיסטרל, הכל נמצא כאן, אני יכול לעבור לקלוד, ואת אותו התרגיל לעשות הפעם עם קלוד, אס קלוד, תרגם לי לעברית בקצרה. כן, הבעיה עם קלוד זה שהוא לא שולח את ההודעה באופן אוטומטי, הוא רק מציג אותה כאן, אתם צריכים לעשות קליק, ואז הוא ישלח את ההודעה וייתן לכם את התשובה. אוקיי? יופי. איך אנחנו עושים את כל היופי הזה? אז אצלי זה כבר מסומן ומוגדר, אז אני פשוט אוריד את ההגדרה ואני אראה לכם. נעשה רגע ככה, אוקיי, יופי, אז אתם בפיירפוקס, בקווים האלה כאן, ונכנסים ל-settings. דף ראשון ב-settings, יש לכם פה show sidebar, מסמנים, והנה הופיע לכם כאן הסיידבר הזה. בתחתית הסיידבר יש לכם פה מין גלגל שיניים כזה, שזה הסטינג של הסיידבר, ואתם בעצם בהתחלה תקבלו אותו ככה, וכאן יש לכם Tools, AI Chatbot, מסמנים, יש לכם עוד כמה דברים, אתם יכולים לחקור אותם, טאבים, היסטורי, בוקמרק, מאוד נוח, זה דברים שלא קשורים לדמו הקטן הזה, ופה למעלה אתם רואים יש לי את האייקון של קלוד. למה של קלוד? כי עכשיו אני נמצא כאן, סתם באיזשהו דף כללי, ונסגור את זה רגע, כן, נעלם, נסגור את זה, ואני פה איזשהו דף, לא משנה מה, ואני יכול ללחוץ פה על מה שיש לי כאן כ-AI, ונפתח לי החלון הזה של קלוד, ומפה אני כאמור יכול להחליף לאיזה AI שאני משתמש בו. עם אחד מה-AI האלה, כמובן שאתם צריכים חשבון לדברים האלה. זה בעצם מתחבר לחשבון הפרטי שלכם, לא לסתם משהו כללי, זה לא קשור לפיירפוקס, זה מתחבר לחשבון שלכם, ופשוט מציג אותו בתוך החלון הזה. אז אם במקרה אין לכם חשבון לאחד מהדברים האלה, אתם יכולים לפתוח חשבון פרטי או בתשלום, ואז לעשות לוגין. אני כבר בפנים, אז אנחנו רואים את זה כבר עובד, אבל תהליך פשוט, אתם תבינו אותו לבד. כשאתם עושים את זה פעם ראשונה, אתם תקבלו מין חלון כזה, כי אם אין לכם משהו מחובר, תקבלו חלון כזה, והוא יבקש מכם להתחבר לאחד מהם. אז הנה אני מתחבר ל-GPT, בצורה הזאת, אז זה יחבר, זה כאן רק overview כזה. אוקיי, continue, והנה התחברתי ל-GPT, וכאמור מכאן מחליפים, והסמל מתחלף בהתאם. אם אני עובר למיסטרל, אז יש לי את הסמל של מיסטרל, Hugging Face, ג'ימיני וכולי. פיצ'ר קטן, חמוד ושימושי מאוד. אז תהנו, ביי ביי.